לאהוב ללמוד עם עודד המלמד. יום העצמאות. שלום ילדים, היום נדבר על יום מאוד מיוחד, יום העצמאות. אתם יודעים בת כמה המדינה? 77. בואו ואספר לכם כמה דברים מעניינים. בתאריך ה' באייר תש"ח הכריזו על הקמת מדינת ישראל. דוד בן גוריון עמד מול כולם, קרא את מגילת העצמאות ואמר, מדינה יהודית בארץ ישראל. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. אנשים רקדו ברחובות, הריעו ובכו משמחה, כי אחרי 2000 שנה בגלות סוף סוף חזרנו הביתה. עם כל זה, אתם יודעים מה הכי מרגש אותי? שפה בארץ שלנו, אנחנו יכולים לשמור תורה ומצוות בגאווה, להניח תפילין, להדליק נרות, ללמוד תורה, ולא לפחד. אני אוהב לעשות המון דברים ביום העצמאות. לאכול ולבלות, לצפות בזיקוקים, להודות לחיילים הגיבורים שלנו, ובעיקר, להודות לשם יתברך על הארץ, על העם ועל התקווה שלנו. נזכרתי, הכנתי לכם דף צביעה חגיגי במיוחד ליום העצמאות. כדי להוריד אותו, תלחצו כאן למטה. אז מה אתם הכי אוהבים ביום העצמאות? כתבו לי בתגובות וניפגש בפרק הבא. אז מה? חג שמח!